שלום לכולם, שמי גולנד חשן, בעלים שותף בחברת רוי פלוס, מעלים את רווחיות העסק, נעים להכיר, וזה קובץ הדרכה ממוקד על איך לתפעל ולעבוד על קובץ התכנון הפיננסי שהכנו לכם. אז ישר ולעניין, בואו קדימה, 8-10 דקות, ותוכלו לעבוד על זה ולהבין בדיוק מה צפי של הרווח של הוובינר שלכם, ומה יצא לכם גם בפועל. אז קדימה. דבר ראשון, אנחנו נלך וניגש לקובץ שצירפנו אל האקסל. חוץ מהאקסל זה מגיע ביחד עם הקובץ הזה, שעוזר לכם גם לעשות בכלל ניתוח מקדים לפני שאנחנו נכנסים וסתם זורקים את הנתונים. חשוב להבין מה העניין. דבר ראשון, מה שלא נמדד, לא מנוהל. אם אנחנו רוצים לנהל משהו בצורה מיטבית, לשפר אותו, להוציא ממנו רווחים, לעשות וובינר באמת שיהיה רווחי, אנחנו צריכים למדוד אותו, להסתכל למספרים בעיניים, עד הסוף כמו שצריך. כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים לעשות שני דברים עיקריים. אחד, זה לבנות מטרות מדויקות לוובינר. שתיים, זה לבנות מדדי ביצוע עיקריים לוובינר, שלפיהם נוכל להגיע אל המטרות שלנו. אז שימו לב, ההבדל הוא שמטרות זה המטרה, התכלס, השורה התחתונה. מהי כמות ההכנסות שאני שואף להגיע אליה? מה יחס החזר ההשקעה שיחשב מבחינתי בתור השקעה? בתור הצלחה, סליחה. כלומר, אם אני אשקיע 10,000 שקל, אם אני אקבל 30,000 שקל, זה בסדר. אם אני אקבל 50,000 בחזרה, זה טוב. כל בהתאם להוצאות התפעוליות שלי, כל אחד יודע לפי העסק שלו. אז יש פה קובץ שתעקבו, תבינו, זה המטרות לוובינר, וזה, יש לנו גם מדדי ביצוע עיקריים, KPI למי שמכיר, ממחירות, זה תקף גם לוובינרים כמובן. מהי כמות המחירות שאני צריך להגיע כדי להגיע להכנסה שקבעתי? כמה צופים אני צריך שיעלו לשידור כדי לקבל את כמות המחירות שאני שואף אליה? מה העלות להרשמה שאני צריך שיש לכל צופה בוובינר? ואחוז ההמרה שאני צריך לקבל נרשם לוובינר לרוכש של השירות שלי, כדי להיות רווחי בהתאם למטרות שקבעתי. והקובץ שלנו עושה לכם סדר בכל הדבר הזה, כמובן גם לשכלל את כל ההוצאות שיש. שימו לב, יש פה עוד הרבה מידע, עוד הרבה טיפים, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל תשבו, תקראו, יש פה ממש דברים מניסיון, אחרי שרצנו המון וובינרים ויצרנו מערכות אוטומטיות לניהול וובינר. זה אחד. שתיים, אנחנו ניגשים לגיליון שלנו. שימו לב, יש לנו פה בעצם 5 גיליונות עיקריים. יש לנו גיליון של צפי חישוב רווח והפסד של וובינר, וצפי הוצאות וובינר. בנוסף יש לנו אותו דבר רק בפועל. בפועל חישוב רווח והפסד של וובינר, ובפועל הוצאות וובינר. זה ממש אותם הקבצים, רק שיהיה לנו חלוקה בין מה היה לנו הצפי למה היה בפועל, כדי שנוכל לדייק. אז למי שעוד בכלל לא עשה וובינר, יכול דבר ראשון לשבת ולשחק על הצפי. למי שכבר עשה, יכול למלא גם את הפועל, ואחרי זה להיכנס ולהתחיל לשחק עם הצפי ולהבין איפה נקודות צוואר הבקבוק של הוובינר. אוקיי, מתוך המספרים אנחנו יכולים להבין, אם יש לנו עלות ליד שהיא מאוד גבוהה, כנראה אנחנו צריכים לטפל בזה. אם הרכישות שלנו לא מספקות, אז אולי אנחנו צריכים לדייק את ההצעה. ככה אנחנו יכולים באמת לדייק ממקום של ראייה מספרית, ולא נחושים ותחושות בטן. לא שזה דבר לא טוב, אני גם בן אדם של אינטואיציות ותחושות בטן, אבל בסוף, במיוחד בדברים האלה, צריך לתת למספרים לדבר. אז שימו לב, פשוט מאוד, כל מה שבשחור זה שדות שאתם ממלאים. כל מה שבירוק זה שדות שאתם לא ממלאים, זה החישובים האוטומטיים שנותנים לכם את התוצאות לפי נוסחאות שהגדרנו שהכנו לכם. אנחנו נתחיל, אנחנו נשב על הקובץ של הצפי. אז פשוט מאוד, יש לנו פה תאריך הוובינר, שעת הוובינר, כמובן שנוכל לעקוב, גם וובינר, שעת הוובינר זה פרמטר חשוב, יכולים להבין גם את המשמעות של משחק עם השעה, לגבי התוצאות שזה מביא לנו, האם עדיף בבוקר, בערב, איפה נמצא יותר קהל היעד שלנו, איפה הוא יותר קשוב ומוכן וכו'. אני תמיד ממליץ לעשות כמה שיותר טסטים. אחרי שאנחנו מעלים תאריך ושעה, אנחנו רוצים דבר ראשון למלא את כל הוצאות הוובינר בגיליון של צפי הוצאות הוובינר. אז שימו לב, שמנו כזה הוצאות מראש עם איזה סכום מסוים, תשחקו, תמלאו את שלכם, אתם יכולים לדרוס את זה או לעשות חדש.
רק את האחוזים אתם לא יכולים לשנות, פה זה אחוז ההוצאה ביחס לסך התקציב, שזה גם חשוב להבין איפה הולך יותר התקציב שלכם, ושימו לב, תמיד תמלאו עבור איזה מספר וובינר זה, האם זה עבור הוובינר הראשון, השני, שמוכן גם להבין את הדבר הזה, וכמובן זה מחשב לנו את סך ההוצאות. בסוף אנחנו רוצים לראות שורה תחתונה, כמה סך כל הוצאות היו לנו, וכמה סך כל הכנסות היו. אז אחרי שמילינו את כל ההוצאות שאנחנו יודעים עליהן, אם אנחנו לא בטוחים לעגל קצת למעלה, כדי להשאיר מרווח לביטחון, אנחנו יכולים לגשת לגיליון של הצפי חישוב בפועל ולמלות אותו. אז אחרי שמילינו מספר וובינר ותאריך וובינר ושעת וובינר, אנחנו פה נמלא בצורה ידנית את עלות תקציב הממומן, זה לא שואב את זה מהטבלה הקודמת, אנחנו רוצים למלות גם שם וגם פה, אז פה אנחנו רוצים הרי לעבוד על הצפי, כדי שלא כל פעם יצטרך לחזור לגיליון השני, פה אנחנו פשוט רגע לשבת ולשחק ולהבין אוקיי, מה העלות של התקציב הממומן שאני עושה, ואז זה יוכל לתת לי את הנתונים. פה את עלות התקציב, כמובן זה שואב בצורה אוטומטית מהסך כל ההוצאות שיש לנו פה, אז יש לנו פה את העלות תקציב של סך כל ההוצאות. עכשיו, בואו נבין, אנחנו מתחילים לשים צפי, מה קורה אם יש לנו 200 נרשמים? מה קורה אם יש לי נגיד 150 נרשמים? אני יכול להתחיל לראות איך זה משפיע לי על התמונה. אם יש לי 200 נרשמים, אז עלות נרשם זה 15, יש לי 150, עלות נרשם זה 20, וכך הלאה. אחרי זה אנחנו רוצים להבין כמה צופים אישרו הגעה לוובינר. מי שעשה וובינר בעבר, אתם יודעים, אפשר לעשות דבר כזה של אישור הגעה בוואטסאפ או טלפונית, וככה אנחנו יכולים גם להבין כמה אפקטיבי הדבר הזה, זה בדרך כלל משהו שמאוד מומלץ, זה משפר לנו את אחוזי הגעה לוובינר. בכללי, אוטומציות בוואטסאפ זה משהו שהוא must היום, בלי אוטומציות בוואטסאפ אפשר להגיע ל-10 ו-15% גם שראיתי, שזה אחוזים נמוכים, עם אוטומציות בוואטסאפ ומסע לקוח טוב וברור, אפשר להגיע ל-20, 30, גם 40% ומעלה של אחוזי הגעה, שזה עושה את כל ההבדל בוובינר. אז אנחנו יכולים לראות גם את האישור הגעה באחוזים ולהבין. עכשיו אנחנו ממלאים ידנית כמה צופים היו לנו בפועל בוובינר, ואז אנחנו יכולים להבין גם את האחוז מסך הצופים, והאחוז של סליחה, פה אנחנו יכולים להבין את מספר הצופים מסך הנרשמים, ופה יכולים להבין את אחוז הצופים מסך מאשרי ההגעה. וכמובן להבין בסוף כמה עלה לי כל צופה, לא רק כל נרשם, כמה בתכלס עולה לי צופה לשידור. אחרי זה אנחנו יכולים לכתוב כמה אנשים התעניינו בשירות או במוצר שלנו, או עברו לדף סליקה, תלוי כל אחד והתהליך שלו. נניח יש לי 24 אנשים שהתעניינו, ואז כבר אני יכול לראות מה האחוז מסך האנשים שעלו לוובינר, כמה באחוזים התעניינו ורצו פגישה או עברו לדף סליקה. אז אם יש לי 24 מתוך 200, זה יוצא לי 12%. בעיקרון זה כבר אחלה אחוז, עוד פעם תלוי בהרבה פרמטרים, גם אנחנו צללנו את זה בקובץ ההכנה שמקודם הראינו. כמה שהשירות יהיה יותר גבוה, כנראה האחוזים ירדו בהתאמה, זאת אומרת אם זה שירות פרימיום שעולה 20,000 שקל, כנראה שהאחוז המתעניינים יהיה יותר נמוך. ואם זה שירות התחלתי שעולה 300-400 שקל, כנראה שהאחוז המתעניינים יהיה יותר גבוה. גם פה אנחנו נכתוב כמה אנשים בתכלס בסוף רכשו את המוצר. שימו לב למלות את זה, בואו נגיד גם אפילו לעדכן את זה, למלות את זה ולהמשיך לעדכן את זה אחרי שבוע, אחרי שבועיים, אחרי 3 מהוובינר, כי אתם תראו שהרבה פעמים אתם תקבלו לקוחות לא מיד בסיום הוובינר, גם יהיה לכם כזה, אבל הרבה לקוחות יתחילו אתכם תהליך גם אחרי שבוע, שבועיים, גם אחרי חודש. תמשיכו לעקוב כדי באמת להבין את המספרים, להבין כמה זה רווחי או לא רווחי. גם יכולים לראות פה את אחוז האנשים שקנו את השירות מסך הנרשמים, אם 22 קנו מתוך 200 אנשים, זה 11%, זה מהמם. עלות ממוצעת לרכישה, זה עושה לנו באופן אוטומטי, פה 136. פה אנחנו מכניסים הכנסה לרכישה, כמה עולה לרכוש את השירות שלנו, ואז אנחנו יכולים לדעת כמה יש לנו הכנסות מכל וובינר, והכי חשוב, יש לנו ROI של החזר על הפרסום הממומן, כי אנחנו רוצים גם להביא נקודתית רק על הפרסום כמה חזר לנו, אז אם השקענו 3,000 שקל וקיבלנו פה 48,400 בחזרה, זה אומר שיש לנו ROI של 16, כי על כל שקל ששמנו קיבלנו כפול 16. ופה יש לנו החזר השקעה כולל על הוובינר עם כל ההוצאות, שזה השורה התחתונה. רוצים להבין האם זה באמת היה רווחי או לא.
אז למשל בדוגמה פה, אמנם ה-ROI על הפרסום הממומן הוא חיובי וזה מעולה, אבל החזר ההשקעה אנחנו עדיין לא שם, אנחנו עדיין ב2% פחות מסך כל ההוצאות שהיו לנו בוובינר. ופה אנחנו יכולים לראות את ה-ROI הכללי, החזר השקעה, כל שקל ששמתי, כמה קיבלתי בחזרה. אז פה בתרחיש הזה על כל שקל קיבלתי בחזרה 0.98, בתרחיש הזה קיבלתי 1.28 בחזרה, ככה עובדים עם הקובץ. ברגע שמילאנו פה נתונים, ויש לנו גם נתונים מצטברים, אז אנחנו יכולים לראות גם ממוצע של כל הוובינרים שמילאנו, וגם את הסך הכל. אוקיי, סך הכל כמה היה לנו תקציב לממומן, סך הכל כמה הכנסות היו לנו, סך הכל מה היה ה-ROI המצטבר שלנו. פה אנחנו רואים בממוצע ופה מצטבר. עכשיו אתם תראו שזה השקעה לכל דבר, לעשות וובינר. אתם תראו שהמספרים נהיים טובים מוובינר אחד לשני. אם בוובינר הראשון, השני, אתם תכסו את ההוצאה, זה כבר מעולה. לא לצפות לעשות רווח מטורף, למרות שגם את זה ראינו. יכול להיות שכבר על ההתחלה, בוובינר הראשון, כן, יהיה לכם גם רווח. אבל לרוב, לשאוף, אם אחרי 3-4 וובינרים, כיסיתם את עלות ההשקעה, כפול 2-3 אפילו, זה כבר מעולה. ועם הזמן, וובינר טוב יכול באמת להגיע ROI של כפול 5, 6, 7, וגם ראיתי 10 ו-15 ויותר, זה תלוי בהרבה דברים. עכשיו, למה הקובץ הזה חשוב? עכשיו רגע בתכלס, כל הצפי. כי אני יכול להבין האם משתלם לי פה דברים או לא. חברים, אנחנו לא רוצים לעשות דברים שיכניסו אתכם לתהליך שהוא לא יהיה לכם רווחי. אז אם למשל פה אנחנו רואים שוואלה, גם במצב שיש לי המון המון רוכשים, וכולי, אז עדיין זה לא מספק אותי, אז אולי אני צריך להעלות את המוצר שלי, את השירות, להעלות את המחיר שלו, להגדיל קצת ערך שם, לראות מה אני יכול לעשות כדי שזה לא יהיה 2,200, אלא זה יהיה 3,500, ואז כבר אני הרבה יותר רווחי, תראו וואו, תראו איזה שיפור מטורף זה עשה לי, אוקיי? אז ממש לשים לב לדברים האלה. גם מבחינת כל העלויות, צפי דברים, שיתפנו אתכם, נתנו מכל הניסיון. חברים, מי שיש לו שאלה ותשובה, שאלות, משהו לא מובן, תפנו אלינו, אנחנו פה בשבילכם, או שאתם יכולים להיכנס לדף פייסבוק שלנו, או לפנות אלינו בצורה ישירה, גולן דרחשן, אופק זריאן, תחפשו אותנו, או שבטח יהיה לכם פה כישורים. שיהיה לכם המון בהצלחה, אנחנו ממש מחזקים את דעתכם על הדרך שאתם עוברים, תזכרו שזה מרתון לטווח הארוך, זה לא ריצה קצרה, וקדימה שיהיה המון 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 בהצלחה לכולם. בהצלחה חברים.